טוב, שלום לכולם. אנחנו מתחילות היום, לא מתחילות, היום לומדות מאמר שכתב אותו ניר מנוסי על האבק האש והאבק המים, שדיברנו על זה אולי כמה פעמים, על שתי סוגים של אהבה שקיימים בעולם, אבל המאמר הזה גם מאוד מדייק את שתי האהבות האלה, וגם מאוד משליך אותם על גם על טהרת המשפחה, ויותר פותח את ההקשר שלהם, את המקום שלהם, ואת החשיבות שלהם וההשפעה שלהם בחיים שלנו. אז יש שתי סוגי אהבה, אהבה כמיים, שזה כמו אהבה של אח ואחות, ואהבה של אש, שהיא כמו אהבה של איש ואישה. והחידוש במאמר הזה, שהקשר השלם בזוגיות הוא בנוי על בסיס שני הקשרים. כי היינו אומרים, אהבת אח ואחות, סבבה, זה אהבת אח ואחות. אם אנחנו מדברות פה על זוגיות, למה זה קשור אלינו? והמאמר מנתח מה האופי של אהבת אח ואחות, אהבה כמיים, מה הוא מביא לנו לתוך החיים, ומה האופי של אהבת האש, הקשר ביניהם, השקה ביניהם, המקום שהן מכילות אחת את השנייה. אז אנחנו ככה נפתח את זה, המאמר הזה גם מצורף לכם פה, ואני לא קוראת את כולו, אני פשוט מסבירה אותו, ומי שתרצה לקרוא אותו, אז באתר של גל עיניי של התלמידים, יש כאילו, תכתבו, מאמר האבק המים, האבק האש, אז יש את זה, וגם המאמר נמצא פה. עכשיו, הרגש של אהבה, הוא בדרך כלל מבוטא על ידי הספירות, חסד וגבורה. עכשיו, היינו חושבים שרק חסד זה המידה של אהבה, אבל לא. החסד הוא מבטא את הכוח של הנתינה של האהבה, והגבורה מבטא את הכוח של האיזון של האהבה. עכשיו אפשר גם להתייחס לזה שבחסד, כאילו באהבה, יש לנו את שתי הכוחות האלה. כאילו זה לא משהו, זה אותו דבר, זה משהו שכאילו יש גם חסד וגם אהבה וגם גבורה בתוך הכוח של האהבה. וזה שתי בחינות של אותו כוח של האהבה. עכשיו, האהבה הכי פשוטה, עוד לפני אהבת איש ואישה, זה אהבה של אח ואחות, זה קשר שאנחנו מכירים אותו. היא אהבה טבעית, היא לא סוערת, היא קבועה, אי אפשר גם לשנות את המהות שלה, זאת אומרת, מישהו אח שלי או מישהי אחותי, גם אם אני לא רוצה, גם אם זה לא מסתדר, זה קשר קיים שהוא לא משתנה. יש לה תכונה של קביעות, של היכרות, של נעימות, יש בה משהו מלטף, משהו שנותן לי ביטחון, כן, אבל משהו מאוד, מאוד טוב, מאוד בטוח, מאוד סולידי, לא משהו מתחדש, כן? יכול להיות שיהיו רגעים מאוד מאוד קרובים בקשר של אהבה בין אח לאחות, אבל בכללי זה לא קשר שכאילו מפתיע אותנו, זה גם הכוח שלו, שאני יודעת שאחי או אחותי, הם תמיד יהיו קשורים אליי, והם תמיד יכולים לעזור לי, וגם עם מי שאין לו אח ואחות, הקשר של אחווה, הוא קשר של כאילו, של חברות טובה, כן? טוב שכן קרוב מאח רחוק, כן? כאילו יש לנו איזה משהו כאילו, שגם יכול להיות קשרי אחווה, שהם לאו דווקא קשרים משפחתיים, אבל הם מתבטאים באותו אופן, בבהירות, בנחמדות, בעזרה, באכפתיות, בשייכות, כן? הוא חבר שלי, הוא אח שלי, הוא משהו מאוד מאוד קרוב אליי. עכשיו, זה אהבה באמת חיובית, שנותנת לי המון כוח בחיים, כאילו. שבתוך חיי הנישואים, יש גם קשר כזה. יש ביני לבין האיש שלי, קשר שהוא של אח ואחות. קשר של שיתוף פעולה, קשר של הבנה, קשר של קביעות. למרות שבחרתי את הקשר הזה, כן, שזה שונה מאח ואחות שאמרנו שלא נבחרו, למרות שבחרתי את הקשר הזה, בתחושה היומיומית שלי, זה כבר חלק לגמרי ממני, כן? והשייכות היא מאוד, יש גם, כתוב לנו כאילו, והיו לבשר אחד, והרמב"ן מדבר על זה, כבר דיברנו על זה בהזדמנות אחרת, מה זה שער בשר? זה הקרבת בשר הכי קרובה, שאיש ואישה, הם הופכים להיות כמו אח ואחות, כאילו, אני קשורה לאחי ולאחותי בגנים,
ופתאום אני מתחתנת עם מישהו שאין לי גנים משותפים איתו, יש לי שורש משותף איתו, אין לי גנים משותפים איתו, ואנחנו הופכים להיות משפחה אחת, הוא הופך להיות משיבת הקרובים שלי, אבא, אמא, אח, אחות, בן, בת, והאישה. וזה משהו מאוד מאוד חזק ומאוד עוצמתי בתוך הקשר. אבל כמובן שאי אפשר לבסס את הקשר הזוגי רק על הקשר הזה של אחווה. רק על הקשר הזה של אח ואחות. אי אפשר, כאילו אם נעשה את זה, הקשר תכף אנחנו נראה מה יקרה לו. הוא יכול להישחק לנו, הוא יכול לשעמם אותנו, אין בו התחדשות, הכל מאוד זורם, הכל מאוד נחמד, לשני הכיוונים, נחמד או משעמם. בעצם מה זה איש ואישה? זה זוג אחים, עבודים, שנפגשו מחדש. ובאמת, אנחנו מכירים סיפורים כאלה על אח ואחות שלא ידעו על קיום אחד של השני או בגלל השואה או בגלל ריחוק אחר. כשיש מפגש, זה מפגש מאוד עמוק. זה מפגש של זיכרונות מאוד מאוד עמוקים של חוויות שהיינו ביחד. וזה גם משהו שמאוד מחזק. זה שהבסיס שלי, של הקשר שלי עם האיש שלי הוא של אח ואחות, זה אומר שגם אם הכרנו רק עכשיו, התחתנו עכשיו, עמדנו עכשיו מתחת לחופה, בעצם יש לנו זיכרון עמוק, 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 עמוק ביחד. יש לנו שורש קדום מאוד מאוד ביחד. וזה משהו שמאוד מאוד מחזק אותנו. בשיר השירים יש לנו את המילה אחותי, מופיעה הרבה פעמים. המילה אחותי מופיעה בהקשר של אחותי קלה. הצמת מילים האלה. אחותי קלה. ליבבתיני אחותי קלה. ומה זה אומר? זה אומר שהאחווה והקשרי אחים ואחיות, מה שאנחנו מדברים עליהם, הסוג של הקשר הזה, הסוג של הבסיס הזה, הסוג של האהבה כמיים, זה ממש מתקשר לנו לקלה. השלב הזה של הקלה, של חתן וקלה, שהוא שלב ראשוני בקשר, הוא מאוד מתאים לאחווה. וגם באמת, אנחנו בחור ובחורה שנפגשים לפני חתונה, אנחנו לא מצפים להם, מהם שתהיה שם אהבה זוגית. אנחנו מצפים מהם, כאילו, הרב יצחק אומר, זה נחמד, זה טוב, זה נעים, יש שפה משותפת, זה אח ואחות. אח ואחות שמרגישים שיש פה מימד של נצח, כן? שיש פה מימד של התחדשות, אחרת הם לא היו הולכים על זה. אז זה חזק שהאהבת אחים היא הסוג האהבה שהכי קרוב לחתונה. לאחותי קלה. עכשיו זה כל זה, הקדמה האחותי הוא הקדמה לקשר של רעייתי. רעייתי זה קשר של גבורה, של אזק המוות האהבה, רשפי הרשפי אש, כל המקום הזה של עוצמות של קשר, כן? של משהו מאוד סוער לעומת משהו מאוד רגוע, כן? של המים. ובאמת אנחנו גם שומעות במילה אש. דרך אגב, אני רק רוצה להגיד שבחרתי את השיעור הזה בחודש כסלב, בגלל האש של נרות חנוכה, שאנחנו מדליקים את האש, אז שנצליח להדליק את אש האהבה. האהבה הזאת היא מליבה אותי, כמו לאהבה, היא מדליקה אותי. עכשיו, ומה השיא שלה? השיא שלה בחיי אישות. חיי אישות זה אש. כן? ופה אנחנו גם נדייק שיחסי אח ואחות לא מגיעים לחיי אישות, חס וחלילה. זה איסור בתורה. ויחסי איש ואישה מחויבים להגיע למימוש בגוף. ותכף נדבר גם על האש, על הכוח של האש ביחס לגוף. לעומת הכוח של המים ביחס לגוף. המים הם זורמים מלמעלה. הם כאילו נכנסים לתוך המציאות של החיים שלנו. יחסי אחווה זה יחסים שבונים את החיים שלנו, את השיתוף פעולה, את החוויות שאנחנו, את המימד הרגשי שלנו, כן, את המימד הנפשי שלנו. אבל בסוף מה שהופך את הכל לאחד זה אהבה כאש. צריך שיהיה שם משיכה, צריך שיהיה שם להידלק, שתהיה שם לאהבה, שמשהו ישתלב, שמשהו יקרה, שמשהו יפתח לי. עכשיו, לאן האש הולכת? המים באים מלמעלה למטה, האש מעלה אותי למעלה. המים הם נותנים לי אחיזה במציאות בעולם בתוך הקשר. וזה משהו מאוד חשוב. קשר שהוא רק אש, אנחנו נדבר לקראת סוף המאמר, שהוא כותב ניר מנוסי, הקשר שהוא רק אש, הוא רק משיכה,
הוא נדלק מהר והוא נכבה מהר. כן? וגם הוא קצת זר לי. כי הוא לא בנוי על, על כל הרבדים של הנפש שלי. קשר של אח וקשר של, של אש. אנחנו נבדיל בין אש קודש לבין אש זרה. אש קודש היא בנויה על גבי אהבה כמיים. וזה מאוד משמעותי הנקודה הזאת. עכשיו באמת, במה, איפה האש נמצאת? בחוש המישוש, כן? במימוש, כן? אנחנו מממשים את הקשר דרך הגוף, דרך האישות, וזה השיא של הקשר, אבל הקומות הבסיסיות שלו, זה הקשרי האחווה שלנו. יש ביטוי שאנחנו מכירים אותו, אהבה דוחקת את הבשר. כן, יש לביטוי הזה הרבה הרבה פירושים. יש פה שני פירושים שמתאימים לנו גם, למשל של אהבה כמיים ואהבה כאש. אז דבר ראשון, אהבה דוחקת את הבשר, הפשט של זה, היא דוחקת אותו הצידה, כן? אנחנו רוצים אהבה שהיא רגש, שהיא גבוהה, ככה נראה לנו, כן? שהיא וירטואלית, שהיא לא תלויה בדבר, למה חייבים לממש את הקשר, כן? או משהו כזה, כאילו דוחקת את הבשר, לא קשור הבשר. ויש לנו אהבה שדוחקת את הבשר, זה אהבה כמיים, כן? לא קשור פה בשר. לא קשור קשר של גוף, קשר של אישות חס וחלילה בין אח לאחות. זה לא קשור פה. עכשיו, מה זה אהבה כאש? אהבה כאש, האש, כאילו האהבה שדוחקת את הבשר, דוחקת אותו כלפי מעלה. מעלה אותו. לא משאירה אותו, לא בבשריות שלו ולא בבשר שלו. היא מביאה את הבשורה שלו. זאת אומרת, על גבי הגוף, נפש, רוח, נשמה, כן? על גבי כל ההקשרים האלה, את הכל אנחנו עוטפים באהבה דוחקת את הבשר למעלה, לקשר של אישות שהוא קשר מלא, שגם נראה שהוא קשר של פנים מול פנים. וזה משהו מאוד מאוד יפה. אז אנחנו לא מתעלמים מהבשר, מבשרך אל תתעלם, לא מתעלמים מהבשר. כן, הבשר יביא אותי לאש קודש. החיבור הפיזי יביא אותי לאש קודש, אני לא מתעלמת ממנו. אבל אם אני הולכת רק אליו, אם אני לא בונה שם את הקשר, אם אני מממשת את הקשר הזה חס וחלילה, לפני שבניתי את הקומות, לפני שנכנסתי בברית נישואים, שמה זה לא יחזיק מעמד. האש הזאת תשרף. היא תהיה אש זרה ש... שעולים איתה השמיים. אי אפשר להיות פה עם... במציאות, בקודש עם הדבר הזה. עכשיו, אהבה כאש ואהבה כמיים הם משלימות. הם כמו פעימת לב. הם כמו קצב. שני קצבים שונים לקשר שלי. כן, יש הרבה גוונים לאהבה. הפעם חילקנו אותה לשניים. ואפשר גם לתאר את זה ביום ובלילה. מה קורה ביום? ביום זה מערכת יחסים של אחווה. כן? הבית מתנהל שאיש ואישה, גם דיברנו על זה ביחס יחד, כן? אפשר גם להגיד, יחס יחד זה אהבה כמיים, אחד זה אהבה כאש. עכשיו, זה באמת מתאים ליום וללילה. היום הוא גלוי, כל מה שקורה, כל מה שמתפקד, כל מה שאנחנו מדברים, כן? יום ליום יביע עומר. עומר, מה שאומרים, מה שמדברים, כן? ולילה ללילה יחווה דעת. יחווה זה חוויה עמוקה. בלילה, מה קורה לי בלילה? סתם באופן טבעי, עוד בלי קשר לזוגיות, בלילה אני מתכנסת פנימה. החושך הוא מחבא את המציאות, הוא מחבא אפילו את הדברים שאנחנו שונים בהם, את הדברים שאנחנו אולי מתווכחים בהם, כן? את השונות בינינו, והוא ממזג אותנו למשהו אחד. היום הוא מאוד חשוב, הוא לוקח כל אחד מאיתנו ומציב אותו, כאילו מציב אותנו, בונה אותנו, מה שאמרנו גם פעם, אוטונומיה מול אינטימיות. אם יש אוטונומיה, יש אינטימיות. אם יש אהבה כמיים, אהבה ביום, שיתוף פעולה, יחסים טובים, אז יהיה אהבה בלילה. יהיה אישות, יהיה חיבור לגוף. לגוף יהיה עוד מקום שהוא עולה למעלה. כן? אי אפשר לנתק בין היום לבין הלילה. ואנחנו אנשים צריכות לדעת את זה, כאילו אנחנו לא יכולות, תמיד אני אומרת, אני לא סינדרלה, כן? אני... אם עכשיו קשה לי, אם לא טוב לי, אם מאתגר אותי, אם אני עמוסה, אם אני עייפה, אז אין קסם ופתאום בלילה אני נהיית נחמדה. זה בנוי.
אז אם יש שיתוף פעולה, ואיש שלי עוזר לי ביום, ויש בינינו שיח, ואנחנו אומרים אחד לשני, אז אנחנו יכולים גם לחוות חוויה משותפת של יחד, שהופך להיות אחד. עכשיו, מה זה דורש ממני? זה דורש ממני, א', לפתח את יחסי האחווה שלי עם האיש שלי, לדעת שיש קשר בין האחווה לאהבה, אם אנחנו ניקח את האהבה כמיים ונקרא לה אחווה, ואת האהבה כאש ונקרא לה כאילו שלמות האהבה, אז שיהיה דו שיח ביניהם. אחרי שיש קשר שאני חובה אותו בקשרי אישות פנים מול פנים, שכל האישיות שלי שבאה לידי ביטוי במשך היום, באה לידי ביטוי בקשר עכשיו, כשאנחנו נפגשים, כשאנחנו מממשים אותו, זה לא גוף, זה נשמה, ונשמה נפגשות דרך הגוף. אז יש פה שתי תנועות שקורות. היום משפיע על הלילה, הלילה משפיע על היום. ביהדות גם אומרים, הלילה מתחיל מהיום. כן? האישות, הכוח של האחד, היא נותנת לי את הכוח לנהל את כל המערכת, את כל הבית. עכשיו, מה שעושה ניר, הוא לוקח את המערכת הזאת ומדבר עליה גם בהקשר של טהרת המשפחה, כן? טהרת המשפחה היא מחלקת לנו, מחלקת לנו מראש את המהויות של האהבה לשני סוגים, שני זמנים. בזמן שאישה רואה את המחזור, את הווסת שלה, את הדם שלה, כן? אי אפשר להיות בקשרי אישות. אין מקום פה לאש עכשיו. יש מקום פה ליחסים של אחווה, של רגשות, של דיבור, של אכפתיות, של הקשבה. ההפך, בואו נפתח את הכלי הזה. יש לנו שתי עוצמות מאוד משמעותיות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אולי אמרנו את זה גם פעם, שהציר המרכזי של הספירות זה ספירת המלכות שהיא שייכת לפה, וספירת היסוד ששייכת לבית הגבייה לאיבר. ושניהם איברים שיוצרים חיים. וכשאני נמצאת בתקופה שההלכה אומרת לי, עכשיו הגוף לא מדבר, עכשיו הפה מדבר. זה הזמן לדבר, זה הזמן ללבן, זה הזמן לפתוח דברים. עכשיו, שאני מעצימה את שתי האיכויות האלה של מגע ושל שיח, אני בונה את הקשר. הקשר נבנה על ידי שתי האיכויות האלה, וזה מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, מה זה תוכו רצוף אהבה? שגם הקשר בזמן שאנחנו אסורים, וגם הקשר בזמן שאנחנו מותרים, הכל זה אהבה. הכל זה בתוך העולם של אהבה. זה לא יצאנו עכשיו לחופשה. כל אחד עכשיו הולך לענייניו. לא. עכשיו אנחנו בונים את הקשר מצד האחווה, מצד החברות, מצד השיתוף פעולה, בלי לממש אותו בגוף. ויותר חשוב לנו קצת אנשים להבין שכשבזמן של המותר, של אחרי הטבילה, כשאישה יוצאת מההסתגרות שלה ונפתחת לקשר, אז לדעת את הכוח של הקשר של האש הזאת. איך היא מצרפת אותנו, איך היא מחברת אותנו, איך אנחנו לא יכולים בלעדיה. אני מזכירה עוד פעם, השיח הזה של המגע הוא שיח גבוה, הוא שיח עמוק, הוא שיח פנימי, זה כמו בכל מאודיך. שקדוש ברוך הוא אומר, בשמע ישראל שאנחנו אומרים, כן, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. מה זה מאודיך? הכסף, זה הדבר, כן, הקניין, זה הדבר הכי עמוק בסוף שיש פה חפץ. הקדוש ברוך הוא בחר להתגלות, לגלות את האחד שלו בתוך הזוג שלנו. מה כתוב באמת על זוג? זכו, שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. ותכף נדבר מה זה האש אוכלתם. איך האש יכולה להיות מחברת ויוצרת שכינה, ואיך האש יכולה להיות שזה האש קודש, ואיך האש יכולה להיות אש שפשוט היא זרה, היא לא קשורה, היא שורפת, היא לא עושה דברים טובים, היא עושה לי חסימה. מגע שבא בלי הבסיס של הקשר, בלי המפייס, בלי האחווה, הוא מגע שלא מחזיק מעמד. חוש המישוש, כתוב את זה הרב שלנגר,
לא עומד בזכות עצמו. חוש המישוש הוא עומד על גבי כל האישיות שלי. עכשיו, הדבר הזה מאוד מאוד חזק. עכשיו, יש לנו לפעמים, מה זה לפעמים? ברוך השם, בתקופה של פוריות, בתקופה של כבר אחרי פוריות, שאישה היא מבוגרת יותר, כן? שאישה היא מותרת, כן? כל הזמן. אז מה יהיה אז? מה קורה אז לפעימת הלב הזאת? מה קורה אז להשקה בין שני סוגי האהבה הזאת? אהבה כמיים ואהבה כאש, כן? מה שהרב יצחק אומר את זה בכמה מקומות, המבנה של טהרת המשפחה, המבנה של אהבה כמיים ואהבה כאש, המבנה הזה הוא מבנה פנימי, שברגע שאני מפנימה אותו, ההלכה לימדה אותי להפנים אותו. ברגע שאני מפנימה אותו, אז אני יכולה להכיל אותו גם אם אני לא, גם אם ההלכה לא קופה אותו עליי. גם אם אני מותרת כל הזמן. בעצם ההלכה, התורה, העירה לי. ולימדה אותי לזהות את החוש הזה של מתי מתאים קשר כזה ומתי מתאים קשר כזה. הרב יצחק כותב המאמר נוגע לא נוגע, שלכל אדם יש זמנים שהוא רוצה שמישהו ייגע בו וזמנים שלא. זמנים שהוא רוצה לגעת וזמנים שהוא לא. כל בן אדם עובר את הדבר הזה. ולכן עכשיו, לכן זה מאוד משמעותי הדבר הזה. הדבר של להבין שאם לא נבנה את היחסים האלה, אם לא נבנה את האחווה הזאת, אם לא נבנה את הקומה הנעימה הזאת, נעימות, מילה מאוד מאוד פשוטה, שלא תמיד כל כך קל להשיג אותה. אולי לפעמים קל לקפוץ אפילו במקומות מסוימים לקשר. אני גם פוגשת נשים שאומרות כאילו כשאנחנו אסורים, אין, כאילו אין קרקע לקשר. זה לא נכון. זה הזמן לבנות את הקרקע לקשר. זה הזמן שלך. האיש עם הזמן לומד מהאיש שלו. להגיד, לדבר. האישה עם הזמן לומדת לגעת. כן? ובאמת כל אחת מאיתנו צריכה לשים לב. מה התקופות שיותר קשות לה? מה התקופות שיותר מאתגרות לה? כן? יש אישה שהתקופה של המגע מאוד תאתגר אותה. היא צריכה לבדוק את עצמה. מה היחס שלי למגע? איך אני מתייחסת למגע? אני מבינה את הכוח, את העוצמה, את הקודש שלו. מה זה קודש במגע? המילה קודש היא מילה שאנחנו קצת כאילו או מפחדים ממנה, או אוהבים לשים אותה למעלה. קדוש? לא, אני לא קדושה. מה הקשר? אני צדיקה, אני קדושה, אני לא. מה זה קדוש? קידושים זה חיבור. הרי את מקודשת לי, הרי את מזומנת לי. זה הזמנה. מה זה הזמנה? הזמנה זה שני צדדים. זה היום והלילה מתחברים. האבק המים והאבק האש מתחברים. האיסור והיתר מתחברים. הריחוק והקירוב מתחברים. זה מאוד משמעותי הנקודה הזאת. זה קודש. קודש זה הזמנה. והתקדשתם להיום ולמחר, לפני מתן תורה, זה אונקלוס אומר, תזמינון. אני מזמין אתכם. בשביל להזמין, צריך שיהיה מישהו שהיה מבחוץ, ועכשיו אני מזמינה אותו. מישהו שהיה אסור לי, ועכשיו הוא מותר לי. וזה הקודש. מה זה האש זרה? בדיוק ההפך. זה בלי הזמנה. זה מישהו רחוק. זה מישהו שפתאום קשר של ביחד. בלי הכנה, בלי קרקע, בלי בסיס נעים. כן? גם בתארה אנחנו רואים את זה. מה הבסיס לתארה? מה אני צריכה כדי להתאר? נקיות? מביאה על ידי תאר. גם במסילת ישרים וגם בהלכות שלנו. אישה לא יכולה לטבול במקווה אם היא לא נקייה, אם היא לא עברה על כל הגוף שלה, אם היא לא עשתה עיון הגוף שלה, לראות שהיא נקייה. אתה לא טהור, אתה לא קדוש, אתה לא מגיע לאש אם לא עשית את הבסיס של המים. אפשר גם להגיד שהמים, כאילו, המים שמקדימים את האש הזאת הם כמו, הם מצננים אותה לא במובן השלילי, שאנחנו רוצים לצנן את האהבה, כן? אלא במובן שזה מאזן, שאני יודעת לבוא ממקום ולהיות רגישים. מה זה גן עדן? הרב יצחק אומר, מה זה גן עדן? זה העדינות בין איש לאישה. מה יוצר עדינות? הנעימות, האכפתיות, השיתוף פעולה, כן? לא שאם אני ישר יבוא לקשר ורואים את זה. בזוגיות לא של הלכה, לא של תורה, לא שמאירה לנו את העיניים, מה יש שם? מגיעים לקשר.
ואז זה יכול להתפרק. אבל קשר שבנוי והמובניות שלו בצורה נכונה, אז הוא פשוט יחזיק מעמד. עכשיו באמת, לאש יש שתי יכולות. אז ניתן לזה עוד שם. אמרנו אש זרה, שהיא מנותקת. גם מה קורה באש זרה? מה קורה לי אם מישהו נוגע בי, ולא הייתה שם הכנה? והנפש שלי לא הייתה מוכנה, הקשר לא היה מותאם. קשר של אחווה, של יחס ויחד, הוא מביא לאחד. ואז כשיש מגע, זה בדיוק מתקבל, זה בדיוק תופר, עוטף את כל הדבר היפה הזה של הקשר. אבל מה זה אש זרה? זה שכאילו אין פה חיבור, יש פה פירוד. אם מישהו נכון, אתם מכירים שלפעמים כאילו אנחנו רוצות להרגיע ילד, אז אנחנו, כן, די חמודי, אבל אנחנו לא שם. אנחנו בטלפון, אנחנו במחשבה, אנחנו באות לצאת, אז אנחנו מהר עושות לו ליטוף כזה ורצות, יוצאות מהחדר או הולכות לאן שאנחנו צריכות ללכת. וברגע שאנחנו נוכחות במגע, נמצאות שם, זה דוחק את הבשר למעלה. זה מעלה אותו למעלה. האש יש לה יכולת להאיר, יש לה יכולת לשרוף. היא מחממת, אבל צריך לראות גם חום, וגם אור. זה משהו שמאוד טוב לבית, כן? החמימות הזאת והאור הזה, כן? אבל מתי זה שורף? זה שורף אותי כשזה מנותק. כשזה הגיע בלי בסיס, שלא הייתה שם הקשבה, שמישהו שם לא ראה אותי. הרב יצחק אומר, מה אישה צריכה? למה אישה מסתכלת כל הזמן במראה הזה? הוא אומר במאמר על צניות. אבל בהקשר הזה בעין משמח, הוא אומר משהו אחר. הוא אומר, אישה צריכה שיראו אותה. איש מסתכל בנרות, נותן עיניו באשתו, בנרות ובאשתו בערב שבת, כן? הנרות הם גם כמו סוג של עיניים, כן? מה זה הדבר הזה? אני רואה אותך. אישה צריכה שיראו אותה. לא תמיד היא צריכה שיעזרו לה ויעשו לה את הכל. היא צריכה שיראו אותה. כשלא רואים, זה אש זרה. זה מנותק. זה קפצנו בלי לראות. איך עוזר לראות? שיש רצף בין היום ללילה. יש רצף של כל המערכת שלנו. ולכן מה אנחנו צריכים? להקדיש זמן לחיבור הזה, להקשבה הזאת, לאיכויות של היום, לדעת מה זה איכות של יום, לדעת מה זה איכות של לילה. גם באמת לכן איש ואישה לא יכולים רק להיפגש ביום או רק להיפגש בלילה. זה לא יגרום למערכת בריאה. יכולים להיות כל היום ביחד ובלילה כל אחד יצטרך לצאת לעולם אחר. לא ייבנה שם קשר. וגם ההפך. כל היום להיות במקום אחר, ואז להיפגש בלילה בלי קשר ליום, לא יקרה שם משהו. זה יהיה מנותק, זה יהיה זר, זה יהיה שורף. זה יעשה לי חסימה, זה יעשה לי מקום שאני לא רוצה להתחבר שם, בצורה הזאת. החיצוניות גם, היא מביאה מאוד לכעס. כן? גם מרגישים שכאילו כעס, זה כמו אש זרה. כן? זה משהו כאילו, ההפך. משהו שאמור להיות מאוד מאוד קרוב, הופך להיות קצת קרב, כן? כן? בגלל שזה משהו חיצוני. מה זה לבקר? רב יצחק כותב במקום אחר, גם מאמר של ניר מנוסי, לבקר בהיכלו, מה זה ביקורת? זה מבחוץ. מישהו בא מבחוץ, אתה בא מבחוץ, אי אפשר להיפגש. קשר של גוף זה קשר שבא מבפנים. שהוא בא, בנה את כל הקומות, ואז הגיע להיות קשר. ולכן כשאני מטפחת את הקשר ביום, יש לזה השפעה בלילה, כן? ולכן אני מקדימה את האבק המים לאבק האש, והדבר הזה הוא מאוד חשוב. בין האהבות האלה יש את המימד גם של רצו ושוב, ולא צריך להיבעל מזה. זה בסדר שיש זמנים שאני רוצה אהבה חברית, זה בסדר שיש זמנים שאני יותר מתגעגעת לאהבה של הגוף, של המימוש, שאני רוצה לממש את הקשר. ההפך, אני צריכה לפתח בתוכי את שתי האיכויות האלה, באותה מידה, לא פחות. מה שכן, אני כן אגיד משהו חשוב, שבסופו של דבר, האהבה של היום, בכמות שלה, היא יותר גדולה. והאהבה של האש, של הלילה, באיכות שלה היא יותר גדולה. זה תמצית של האהבה. הגוף, לכן גם פה רואים שיש משהו בגוף שהוא יותר גבוה. כי הגוף בעצם
הוא יכול ברגע אחד לבטא עולם שלם. המון דברים עוברים לי בגוף, שאני לא מצליחה להעביר אותם בפה, ואני מצליחה להעביר אותם בגוף. ולכן זה משהו מאוד מאוד משמעותי. אז באמת אני צריכה את האיזון הזה, אבל האיזון הזה הוא לא אומר אותם שעות של היום הם השעות של הלילה, לא. בלילה זה מאוד מאוד איכותי, וזה יכול להיות בזמן מאוד מאוד קצר, אבל מה? על גבי היום. על גבי הזיכרון. כן? השכחה זה החושך. וצריך שבתוך החושך, בתוך הלילה, יהיה זיכרון. זיכרון של כל מה שעברתי, זיכרון של כל מה שעברנו ביחד, שכל החוויות המשותפות שלנו ביחד, שבאות עכשיו לידי מימוש. וזה מאוד משמעותי. עכשיו, באמת, מה קורה עם אהבה של אחווה שהיא מתעלה? הרב יצחק אומר, קוראים לה אהבה שבתענוגים. מה זה תענוגים? למה לא תענוג? למה לא תענוג שבאהבה? כי זה התענוגים. התענוגים זה החיבור בין אהבת המים לאהבת האש. החיבור בין שתי האיכויות האלה. ובתוך המעגל הזה, גם בתוך המעגל החודשי, גם בתוך המעגל של החיים, אנחנו נרגיש תקופות מסוימות שאנחנו יותר פתוחים בדיבור, בתקופות מסוימות שאנחנו יותר פתוחים בגוף. ואישה בעצמה עוברת ההבדל בין השנים הראשונות, שהיא לומדת את הקשר של הגוף, לבין השנים המאוחרות יותר, שכבר היא קנתה את זה ויש לה את זה, האיכויות שם הן אחרות. אבל זה לא קורה ברגע. זה לא קורה ברגע, זה משהו שאנחנו לומדות אותו. אנחנו לא יכולות בשנייה להפוך להיות נשים. בשנייה לעשות חיבור של גוף ונפש. זה לוקח זמן, וגם מדי פעם זה נפרד, זה קצת נעלם לי. אני קצת אומרת, רגע, איך זה קשור? או לפעמים אני תקועה באהבה, אהבה כמיים, אני תקועה שם. מה אני צריכה לעשות שם אחר כך? לעורר את האהבה. מה שדיברנו על ידי כל מיני התבוננויות, כן? בקשר. כי אי אפשר להישאר רק ברובד הזה של החברות. וגם ההפך. אם אני רואה שאני נתקעת בקשר של האש, בקשר של האישות, בקשר של האש קודש, בתזמון, במפגש, אני לא מצליחה ליצור מפגש. שנינו רוצים ואני לא מצליחה ליצור מפגש. כן? איך אני עושה את זה? אני הולכת אחורה באופן פשוט ליחס וליחד, ליום וללילה, לאבק המים ואבק האש, לנעימות מול ההתחדשות, מול התשוקה. כן? המילים של האש, של הלהבה, הן מילים אחרות. יש שם אנרגיה אחרת לגמרי בקשר הזה. יש שם משהו שהוא כאילו כמו שאני לא יכולה בלי זה, שזה כל כך קרוב שזה כבר שם. זה הופך להיות אחד. וצריך לא להיבעל, לא להיבעל עם אהבה לפעמים נתקעת באיזשהו מקום. עושה חנייה, כן? לקראת שלב, כן? צריך לחכות בנחת, לא בלחץ, לא להפסיק את הקשר, כן? יש מאמר של הבעל שם טוב, אישה נקנית בכסף שטר וביאה, כן? לקיים את מילות השטר, ואז אנחנו נבוא לביאה חוזרת, כן? ויחזרו לנו הכיסופים. הכיסופים התחילו את הקשר, והכיסופים יממשו את הקשר. ומה יש באמצע? שטר. יש באמצע יום. יש באמצע חוויה. יש באמצע נוכחות יומיומית. פשוטה. מחויבות כלכלית, מחויבות של חברות, מחויבות של שיתוף פעולה, של חינוך ילדים, של אידיאלים, של המון דברים שדורשים מאיתנו. את היומיומיות, את המציאות, השכינה נמצאת. ביום השכינה נמצאת. זה מאוד חזק הדבר הזה. זהו, אז אני מברכת אותנו שאנחנו נזכה ללמוד על אהבת המים, להרגיש אותה, להרגיש גם את הנעימות שלה, כי קצת אני אדייק מה אנחנו לפעמים, איפה התקיעות שם של אהבת המים, שהיא באמת נהיית פושרת כזאת. ויום רודף יום, ולא שמים לב, ולא מתרגשים, ובן אדם נכנס הביתה, ולא מקבלים אותו בסבר פנים יפות, ויש איזו שחיקה במציאות. ואת השחיקה הזאת אנחנו צריכים לייקר. אנחנו את האש של הלילה צריכים להכניס
לאור של היום. את האהבה הזאת, את השמחה הזאת בקשר, כן? את האינטימיות. לפעמים אני אומרת, נקודות קטנות של אינטימיות במשך היום, מבט עיניים, להגיש משהו באופן אישי, לא סתם הלכות טהרת המשפחה, אומרים לנו בריחוק, לא להגיש, לא לאכול ביחד, לא לשבת על ספסל מתנדנד. אם אנחנו נשים לב בזמן של כן, כן לשבת על ספסל מתנדנד, כן להגיש, כן להגיד אתה רוצה משהו, כן להגיד הכנתי לך משהו מיוחד, אנחנו קצת מאבדים את זה, כי באמת יש לנו הרבה ילדים, והרבה דברים, ברוך השם, והמון עולמות, וגם בחוץ, וגם בפנים, והמון שחיקה, והמון טכני, אתה תיקח ואתה תחזיר, והמון חילופי משמרות, לזכור בחילופי משמרות האלה, להיפגש, פנים מול פנים לרגע, זה מאוד יעזור לנו במפגש השלם אחר כך בלילה, מאוד מאוד יעזור לנו, ואנחנו צריכות כן קצת להתבונן בזה, ולא לחשוב שזה מלאכותי, שאני אומרת לעצמי, איך אני אייקר את הקשר הזה? איך אני לא אשחק? איך אני לא אתלהב רק כשאני רואה משהו אחר, ואני אתלהב כשאני רואה את האיש שלי, את השותף שלי, את החבר שלי לדרך, את זה שאנחנו מביאים פרנסה ביחד הביתה. אז המקום הזה של אבק המים, יש לה הרבה עבודה, של לדייק אותה ולהכניס בשמחה ואהבה, המקום של אבק האש צריך לדייק אותה בנוכחות, באמת, באש קודש, בזימון, במפגש, בלהיות שם, בלהקדיש לזה, להשקיע את זה, להשקיע בזה. אני שומעת לפעמים נשים שמבטרות, כאילו, מה, אנחנו חיים חיים טובים, אז הדבר הזה הוא לא הכי, לא, אין דבר כזה. זה אבן השתייה, ממנה מושתת העולם, זה התשתית של הבית. שנזכה בעזרת השם בחנוכה, להדליק נרות ולהדליק את האור של המשפחה ושל הכוח של האהבה, שהיא תהיה באש קודש ושתהיה זכור ושכינה ביניהם, שיהיה פשוט באהבה וטוב. תודה, להתראות.